היי לכולם, היום אני רוצה להראות לכם כלי מדהים, כזה מין כלי הוא all in one מה שנקרא, שבעצם תוכלו לעשות בו באמת כל דבר שאתם צריכים לעשות במשך היום עם AI. הוא נקרא Easy Peasy AI, רק בגלל השם המתוק הזה כדאי להכיר אותו. ובעצם הוא נותן לנו כמעט כל מה שאנחנו צריכים לעשות, מטמפלטים מוכנים שכבר משם אנחנו יכולים לכתוב את כל מה שאנחנו צריכים. הוא גם משתמש ב-AI לג'נרט תמונות, האמת לא רעות בכלל. ועוד מלא מלא דברים, יש לו גם צ'אט ועוד מלא דברים מדליקים שאני רוצה להראות לכם. אני רוצה להראות לכם את המחירים שלו, כי הם פשוט כל כך מגוחכים ששווה לראות את זה, למרות שחשבתי להשאיר את זה לסוף, אבל בואו נתחיל. בפרי ורז'ן יש לו מעט דברים שאתם יכולים לעשות, אתם רואים פה כתוב לכם בדיוק מה אפשר לעשות עם הפרי ורז'ן, אבל בבייסיק ורז'ן, שזה באמת רק $5 בחודש, ויש להם גם הנחות למי שעושה מנויים שנתיים, הנחות די משמעותיות, אתם תראו שבכלל הכלי הזה באמת נותן המון במחיר הכי זול שאני מכירה. זאת אומרת, יש כלים באמת שהם כביכול מתחרים איתו, שהם נותנים את אותו דבר ממה שאתם מקבלים פה ב$50 לחודש. תחשבו שהמנוי הכי יקר שלהם זה $20 בחודש, שרק זה אני משלמת על ChatGPT, כשבעצם מקבלים את כל הפונקציונליות האדירה הזאת. אז בואו נראה מה הכלי הזה נותן לנו בעצם. ברגע שאתם עושים נרשמים, אתם תגיעו לדשבורד שלו, אני כבר רשומה. אגב, בשנייה שנכנסתי, תשימו לב שלא מספיק שיש לו את המחירים הנורא הזולים האלה, יש לכם פה, ישר קיבלתי הנחה של 30% לחודש הראשון נראה לי, עם איזשהו קוד, תשימו לב, אולי גם אתם, אני מאמינה שגם אתם תקבלו את זה. אז בואו נתחיל, יש לכם פה את כל הפונקציונליות כאן מצד שמאל, נתחיל עם ההום, זה הדשבורד שלנו, יש לנו את chat with Marky, זה כנראה הדמות המתוקה הזאת שהם יצרו פה, ובעצם יש לכם פה צ'אט, שהצ'אט הזה הוא powered ב-GPT-4, את ה-4 אתם תקבלו באמת רק בגרסה בתשלום, אבל אם תלכו פה למטה, אתם תראו, נראה לכם את ה-settings, אז באמת המודל שמקבלים זה GPT 3.5 טורבו, וגם את קלוד. אז בעצם אתם יכולים לבחור בין שניהם, אם תעשו upgrade, אתם יכולים לבחור בעצם בין כל האופציות האלה. Brand Voice זה משהו שניתן לשים אותו, תכף אני אעבור, שזה חלק ממש מדליק שאני מאוד מאוד אוהבת את זה. ופה בעצם יש לכם הרבה דברים שאתם יכולים להתחיל לעשות איתו, כולל להעלות לו PDF'ים, לדעתי המקסימום שאפשר להעלות לו בגרסה החינמית זה 3 מגבייט, אז תשימו לב. Create AI Art Images, תכף אני אראה לכם מה עשיתי, והכל, בעצם יש לכם פה צ'אט לכל דבר, אפילו אתם רואים, אני פה יצרתי 5 פייסבוק פוסטים, אמרתי לו בדיוק מה אני רוצה, הוא עשה לי ממש את כל הפוסטים שביקשתי לפי ההוראות שנתתי לו, כמו ב-ChatGPT, אותו דבר בדיוק. אני חוזרת לכאן, אז כמו שאמרתי, יש לכם גם טמפלטס. הטמפלטים האלה כל הזמן מתעדכנים, לדעתי, הנה, בבקשה, יש פה למעלה, עכשיו יש להם כבר 170 טמפלטים. ברגע שאתם לוחצים פה על All, אתם תראו את כל הטמפלטים המוכנים, שאתם יכולים פשוט ללחוץ עליהם, או שאתם פשוט הולכים לפי מקצועות או צרכים שלכם, זה סושיאל מדיה, קונטנט, ביזנס, HR, מרקטינג, אז יש לכם פה באמת באמת הכל מ-ADA, Framework, Call to Action Generator, Landing Page, Copy, באמת כל דבר שאתם יכולים לתאר לעצמכם. בסושיאל מדיה יהיה לכם גם לאינסטגרם, גם ללינקדין, כל דבר. בואו נראה סתם דוגמה, ניכנס. פה אתם בעצם מכניסים לו, הוא גם נותן דוגמאות לכל דבר, כך שנורא קל להבין מה בדיוק צריך לעשות. אתם מכניסים בעצם what is the post about, איזה tone of voice אתם רוצים, professional, funny, output length, אתם יכולים לבחור עם איזה short, medium, long, ופשוט לעשות generate, אוקיי? יש לכם פה אפילו
בחירה של שפות, וכן, כמו שאתם רואים, יש גם היברו. לדעתי, הוא תומך ביותר מ-35 שפות, כך שאתם יכולים לנצל באמת את כל השפות, כולל עברית. אתם יכולים לבקש את מספר האוטפוטים שאתם רוצים, יש פה מאופציה של 1 עד 5, וכשאתם מסיימים בעצם לעשות generate, או שכמובן לקבל עוד כל מיני פונקציות, במידה ואתם עושים upgrade. אוקיי, יש לכם את ה-long form editor, תסתכלו פה, מה זה ה-long form editor, אתם עושים פה את new, וגם פה יש לכם בעצם, אתם יכולים לראות מה אתם יכולים להכניס פה, זה ממש נראה כמו מסמך וורד רגיל, אתם יכולים להכניס איזה document type שאתם רוצים, אם זה בלוג, אסיי, אימייל וכולי, description קצר, טון, שוב איזה אורך אתם רוצים לקבל, generate, וזה פשוט נותן לכם את המסמך היותר ארוך שאתם רוצים לקבל. בואו נעבור הלאה. ה-AI images, זה גם כן חמוד להלאה. אתם מכניסים פה איזה דמות אתם רוצים, ממש כמו פרומפט רגיל שאתם רגילים לעשות. סוג סטייל, יש לכם את כל האופציות האלה שאתם יכולים לבחור בהם. אתם יכולים גם לבחור איזשהו ארטיסט, ו-dimensions אתם יכולים לבחור, שוב, כמובן שבתשלום יש יותר אופציות, ולעשות generate. זאת תמונה שאני יצרתי קודם, סתם רק תראו איזה איכות מדהימה, וזה אני יצרתי בגרסה החינמית שלו. אוקיי? אז באמת יש פה אחלה דברים, אתם יכולים כמובן להעתיק, להוריד את זה, לשמור את זה, זה גם שומר לכם פה את התמונות שיצרתם. הלאה. Text to speech, זה פונקציה חדשה, מדליקה בטירוף. אתם בעצם מכניסים פה את הטקסט שלכם. What is the text you want to convert to speech? וכאן אתם יכולים לבחור איזה voice אתם רוצים. תסתכלו כמה אופציות יש לכם, אני אתן לכם לשמוע כמה אופציות, וגם הוא כותב בדיוק איזה סוג voices. זאת אומרת, נגיד, אדם הוא American Deep Narration, Allow the world to live as it chooses, and allow yourself to live as you choose. אוקיי, בריאן הוא יותר בריטיש, הוא טוב יותר לדוקיומנטריז. One may say the eternal mystery of the world is its comprehensibility. סלי היא American Relax Voice. Wrinkles should merely indicate where smiles have been. ויש גם ממש ניואנסים כמו מישהי, אם אתם רוצים שתעשה יותר whisper, כלומר תלחש, אז יש גם סוגים כאלה. A solitary fantasy can totally transform 1,000,000 realities. אוקיי, ויש ממש מבטאים, למשל בריטיש אסקס ו... Man is not old as long as he's seeking something. American, Irish וכולי וכולי, יש פה ספרייה ממש למדליקה, ואני חייבת לציין שהקולות פה נשמעים ממש טוב, הם לא מתחתיים, כמו הרבה פעמים קולות של AI, אז אתם פשוט בוחרים, ויכולים לייצר לכם פייל של voice מדליק לעלה. AI transcription, גם כן, ממש מדליק. אגב, שימו לב שהרבה פעמים יש לכם פה את החלק הזה, שאם אתם לא בדיוק יודעים איך להשתמש בפיצ'רים, יש תמיד איזה סרטון קצר, במשהו כמו דקה, לפעמים פחות מדקה, שממש מראה לכם מה לעשות. פה זה ממש מדגים לכם איך אתם מעלים קובץ של בלוג, של פודקאסט, סליחה. זה נראה ככה. ברגע שאתם לוחצים כאן, אתם יכולים לבחור או לעלות פייל, או לעלות יוטיוב, לינק בעצם של יוטיוב, לקבל טרנסקריפשן של זה. פה אתם יכולים לעלות אפילו פודקאסט, לקבל את כל התמלול של כל הפודקאסט. יש שם אופציה אפילו לקבל את הסיכום שלו, ויש גם אופציה להוסיף לו כותרות. זה ממש כלי מדליק בטירוף. ואנחנו נעבור לכלי הבא, זה ה-Brand Voice, שפה אתם ממש מאמנים את המודל, לדבר ב-Brand Voice שלכם, אוקיי? אז ברגע שאתם לוחצים על Start, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לתת קודם כל שם ל-Brand Voice, תשימו לב אם יש לכם הבדלים, למשל,
בסושיאל מדיה, אם יש לכם הבדלים בין איך אתם מדברים בלינקדין, או איך אתם מדברים בפייסבוק, או אם אתם רוצים להבדיל בין אימיילים וכולי, תיתנו את השם המתאים שתדעו לאיזה ברנד וויס אתם רוצים. פה אתם נותנים את הטקסט של הברנד וויס שכבר כתבתם, בשביל שהוא יוכל להתאמן על הברנד וויס הזה ולשמור אותו. ופה איזה שהם דברים נוספים שיש לכם לתת לו, מ-brand guidelines, style guides, sentence structure וכולי, ואז אתם לוחצים פה על save, והוא בעצם שומר לכם את ה-brand voice, שאתם יכולים להשתמש בו גם כשאתם הולכים לצ'אט, אוקיי? לצ'אט שהראיתי לכם אותו בהתחלה. תשימו לב שיש לכם פה, אתם יכולים בצ'אט settings, אתם זוכרים פה, אם אתם שומרים את ה-brand voice, אתם יכולים פשוט לבחור אותו, ולקבל בצ'אט settings את ה-brand voice שיצרתם. אוקיי? אני חוזרת חזרה לדשבורד. אז זהו, אלה כל הפונקציות של Easy Peasy AI. יש לכם באמת פה כל מה שצריך לעבודה יומיומית, שאנחנו משתמשים כיום בהמון המון כלים בשביל לקבל את כל הפונקציונליות הזאת. פה יש את זה באמת בכלי אחד. מציעה לכם להיכנס לכלי הזה, לנבור קצת יותר לעומק, יש לו פונקציונליות מדהימה, ונתראה בווידאו הבא. וכמובן, אם אהבתם, תעשו לייק גם לוידאו, וגם תירשמו לערוץ שלי. ביי בווידאו הבא.